שלום לכם, בערי החדשות, בשידור חי, גם בעמוד שלנו בפייסבוק, חפשו כאן חדשות. כל הסיפורים של היום הזה, הנה כמה מהם. המשבר עם רוסיה, אחרי ההודעה אתמול, הגיע שלב הביצוע. מערכת S-300 הועברה מידי הרוסים לסוריה. קנצלרית גרמניה, אנגלה מרקל, תנחת הערב בישראל לביקור השנתי המסורתי בין מנהיגי המדינות. על רקע האולטימטום הגרמני כי יעוקב פינוי חאן אל-אחמר עד לאחר הביקור. חשד לשתי פרשות שוחד, בכיר במשרד התחבורה נעצר בחשד לקבלת טובות הנאה. בפרשה נוספת בתעשייה האווירית נעצרו אב ובנו בחשד לניסיון הטיית מכרזים. עוד פרק בסדרת הכתבות על הבוררים, הפעם חאג' קרים ג'רושי, הבורר שטיווח בהחזרת הילד החטוף מקלנסווה רק בחודש יולי האחרון, הוא מספר על עבודתו החריגה. הרשויות בצרפת הודיעו כי תפסו את רדואן פריד, הפושע שהצליח להימלט מהכלא בפריז במסוק חילוץ ובעזרת חמושים. מיד כל אלה, אבל לפני הכל הפסקה קצרה, כבר איתכם. זה כמו רצע מוגלתי שאתה ככה לאט לאט דוקר, עד שאתה מוציא את הכל. דין טבענה ואיסלאם טבענה יקול אל-קאטל יוקטל. אין רצע, כוונה תחילה, אין משילה. מן הוא אל-קאטל? אנא בדי ערף מי קטל אבני. הבורר הוא בדרך כלל דמות מאוד סמכותית. אין סמכות אירוע. שעולם התחתון זה משהו שמפחיד אותך? לא. הבוררים, השבוע בחדשות הערב, כאן 11. לכולנו יש ילד בארון. זה לא רק לקבל את האינפורמציה, אני יכול להפליל אנשים. מה תגיש כל המשטרה? מה המשטרה תעשה? קל להפיל ככה ארגון שלם. ספות של נשק, נשק מביא כסף, הוא עובד מתחווה. יש לי הרבה כסף ואני רוצה להגיע לכס השלטון, אתה יכול לעזור לי להגיע לשם? הסתירו גבוהה, כן. שטח הפקר, מרגלים בתוכנו. מיד אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. חזרנו ואנחנו פותחים גם היום במשבר הטילים עם רוסיה. הבוקר התפרסמו תמונות של פריקת מערכת S-300 בסוריה, אחרי שאמש הכריזה מוסקבה כי השלימה את העברת מערכת טילי הנ"מ המתקדמת לסורים. Мы завершили поставку комплекса S-300. Работа завершена сутки назад. Мы завершили поставку в Сирию всего комплекса. שלום מועבר, ראש תחום החוץ, ארצות הברית מגנה את הצעד הזה שפוגע לא רק באינטרס הישראלי, גם באינטרס של ארצות הברית. נכון, כך אומרת דוברת משרד החוץ האמריקני, נראה דבריה בהמשך ואומרת שמדובר בהסלמה עם הדיווח הזה, נכון. ובעצם הרוסים מבטיחים ומקיימים המערכות הללו, 4 במספר ככל הנראה, כפי שהובטח של ה-S-300 מגיעות לסוריה, על פי הדיווח מתמקמות לפחות חלקן, באותו בסיס T4, בסיס חיל האוויר, אפילו יש דיווחים שהרוסים ביקשו מהאיראנים להזיז כוחות, מהסורים להזיז כוחות, בשביל לאפשר את ההגעה של המערכות הללו. עד כמה שאנחנו מבינים מהדיווחים ברוסיה, מדובר לא שהרוסים יפעילו אותם בעצמם, אלא ימסרו אותם לכוחות, כוחות משטר אסד, וההכשרה להפעלתן של המערכות הללו תארך בערך 3 חודשים מהיום. פוטין אומר היום בהודעה, ממש לפני שעה קלה, שבעתיד, כאשר יהיה הסדר מדיני, כל הכוחות הזרים, כולל הכוחות הרוסיים, לא יישארו בסוריה, אבל העתיד הזה עוד לוט בערפל, ובינתיים, מערכות שככל שאנחנו יודעים, עשויות או עלולות להפריע מאוד לחיל האוויר במה שישראל מגדירה, המלחמה בהתבססות האיראנית בסוריה. צריך לומר, גם על פי דיווחים זרים, חיל האוויר התאמן ואפילו יודע להתמודד עם אותם טילי S-300, שאמורים הם טילי נגד מטוסים, אבל נדמה שהסיפור פה הוא הרבה יותר מעניין טקטי כזה או אחר. פוטין מנצל את תקרית הפלת האיליושין, המטוס הרוסי, לפני כשבועיים, בשביל לנסות לקבע כללי משחק חדשים בסוריה. ההתערבות הישראלית הגדולה מדי לטעמו צריכה להשתנות. הנה דברים שאומרת דוברת משרד החוץ האמריקני בתגובה להעברת הטילים. I hope that they did not. That would be a...
I think sort of a serious escalation in concerns and issues going on in Syria, but I just can't confirm it, so I don't have anything more for you on that right now. Can you hold Syria? Mm-hmm. Well, first of all, it would be a sort of serious escalation or a serious escalation? It would be an escalation. Okay. עוד בסוריה, נשיא המדינה בשאר אל-אסד העניק רעיון נדיר לכלי תקשורת ממדינת המפרץ. ברעיון לעיתון הקוויתי השד אומר אסד שמשלחות ערביות ומערביות החלו להגיע לסוריה כדי להסדיר את חזרתן למדינה שהייתה עד כה מוחרמת. שלום לאירועי קייס, כתבנו לענייני ערבים. משהו אחד שעולה מהרעיון הזה הוא הביטחון המאוד גדול שאסד מפגין בו. נכון, דניאל, אבל זה גם מתקשר לקבלת מערכת ה-S300, אותה מערכת מתקדמת שאסד כבר רצה לקבל אותה שנים, ואסד כבר רואה את הסוף של המלחמה, ולכן הוא מנסה לשדר שהוא כבר לא מבודד, הוא לא נמצא בסוג של בידוד, הוא כבר מתראיין לכלי תקשורת במפרץ, שזה באמת צעד נדיר לנוכח ההשמות של סוריה נגד מדינות המפרץ הסוניות שהן חימשו ומימנו את אותם מורדים ואת אותם ארגוני טרור שפעלו כדי להפילו. והוא אומר שיש הבנה רבה בין אותן מדינות ערביות, בין מדינות ערביות רבות לבין המשטר הסורי, שכבר יש מדינות מערביות שמתכוננות לפתוח את השגרירות שלהם מחדש בדמשק, ושלמעשה עוד מעט נסתם הגולל על אותה מלחמה נגד הטרוריסטים בסוריה, כפי שהוא מכנה אותם. וצריך להגיד שהשבוע אנחנו ראינו באום מפגש מאוד נדיר בין שר החוץ הבחרייני לבין שר החוץ הסורי, מפגש שלא ראינו שנים, שמראה לנו שמדינות המפרץ למעשה השלימו עם העובדה שאסד נשאר. ובהקשר הלבנוני, גם היום הסיפור של חשיפת מתקני הטילים של חיזבאללה בלב בירוד ממשיך להסיק מאוד גם את חיזבאללה וגם את גורמי הממשל שם. היום נסראללה שולח את חברי הפרלמנט שלו לנשיא לבנון מישל אאון כדי לשבח אותו על העמדות שהוא משמיע נגד ישראל בתקופה האחרונה, כולל אתמול, וגם לשבח אותו על המהלכים של משרד החוץ הלבנוני, שעשה סיור לשגרירים הזרים כדי להראות שאותן טענות ששמיע ראש הממשלה בנימין נתניהו בעצרת האום בניו יורק אינה נכונות. וגם סגנו של נסראללה, נעים קאסם, מסרב להתרשם מההצהרות של ראש הממשלה, לא צופה שתיפתח מלחמה כל כך מהר, אבל אומר, אנחנו ערוכים, הנה דבריו, מאירוע שהתקיים אמש. לא תעמינה مسرحية نتنياهو الإعلامية العاجزة ولا تهديداته. نحن معنيون بجهوزيتنا الكاملة والفعلية لمواجهة العدوان الإسرائيلي لو حصل ومع استبعادنا له. עוד בענייני אסד, אבל מכיוון אחר לגמרי. נדיה כהן, אלמנתו של המרגל הישראלי אלי כהן, קוראת לנשיא סוריה לאפשר להעלות את עצמותיו של בעלה לישראל. כהן אמרה את הדברים בכינוס בבית החולים בנהריה, עוסק בטיפול בפציעות מלחמה, שבשנים האחרונות הועברו עליו פליטים סורים לקבלת טיפול רפואי. עוד סיפרה כהן כי כתבה לאסד כבר לפני כ-18 שנה בקשה דומה, ואילו הנשיא הסורי לא פסל על הסף את בקשתה, אלא השיב בבוא הזמן. אני פונה לך מפה, באהבה, שיהיה שלום בביתך, במולדת שלך, ויחד עם זה, בבקשה ממך, אני אפילו מבקשת רחמים, שחרר את אלי, שחרר את העצמות. ערב ב7:30 צפויה לנחות בנמל התעופה בן גוריון קנצלרית גרמניה אנגלה מרקל, מלווה בשרי ממשלתה, לביקור של יממה אחת בישראל, המפגש הבין ממשלתי המסורתי בין המדינות. על הפרק לא מעט נושאים, ביניהם עמיחי שטיין כתבנו המדיני, גם הפינוי של חאן אל-אחמר שהיה אמור להתבצע ממש בימים אלו ובעצם נדחה בגלל הביקור. נכון, בסופו של דבר חאן אל-אחמר זה אחד הנושאים שמעסיק בחודשים האחרונים לא מעט את ממשלת גרמניה, יש לא מעט הודעות גינוי מצד ממשלת גרמניה נגד הפינוי, והיו דיווחים שבעקבות זה באמת היה איום גרמני לבטל את הביקור אם אכן יהיה פינוי, אבל שגרירות גרמניה מבהירה לנו היום שבשום שלב לא היה מחשבה לבטל את הביקור של מרקל בישראל, ביקור שהגרמנים רואים אותו כביקור מאוד חשוב, פשוט אפשר להעריך שישראל לא הייתה מפנה
רגע לפני הביקור, אבל הביקור הזה באמת מה שנקרא ביקור אמנם שגרתי, אבל חשוב ליחסים בין ישראל לגרמניה. ראש הממשלה נתניהו ומרקל אמורים להיפגש פעמיים במהלך היממה האחרונה הקרובה. אמנם 24 שעות היא בישראל, אבל יש לה סדר יום די עמוס. מחר פגישה גם עם אנשי עסקים ישראלים, נשיא המדינה, אמורה להיות ביד ושם. גם שרי הממשלת גרמניה מגיעים לפגישה, תהיה ישיבת ממשלה, מה שנקרא משותפת בין הממשלות, ועל סדר היום כמובן המצב בעזה, הפלסטינים, וגם כמובן איראן, שכידוע גרמניה כרגע עדיין בהסכם הגרעין, ומתנגלת לסנקציות האמריקניות על איראן, ויש גם ניסיון אירופי כמובן לעודד חברות אירופיות להשקיע באיראן. ומהבחינה הזאת כנראה ראש הממשלה והקנצלרית מרקל לא יראו בעין, בעין, אבל מה שנקרא, מחר אמורה לערך מסיבת עיתונאים, ואולי שם נשמע את הדקויות היותר קטנות בהקשר האיראני, והאם אולי בכל זאת משהו הולך להשתנות. טוב, אם ככה נמתין למחר, תודה רבה. הנשיא דונלד טראמפ ממשיך בקמפיין לאישור המועמדות של ברט קוונו לבית המשפט העליון בארצות הברית, אבל בדרך הוא לא מהסס ללעוג באכזריות למתלוננת נגד קוונו, קריסטין בלייזי פורד. אנחנו I had נתן one beer. Right? I had one beer. Well, do you think it was Nope, it was one beer. Oh good. How did you get home? I don't remember. How did you get there? I don't remember. Where is the place? I don't remember. How many years ago was it? I don't know. I don't know. What neighborhood was it in? I don't know. Where's the house? I don't know. Upstairs, downstairs, where was it? I don't know. But I had one beer. That's the only thing I remember. נתן גוטמן, שליחנו בוושינגטון, אנחנו שומעים את הדברים הללו של טראמפ, הם נאמרו הלילה בצד במיסיסיפי, הוא בעצם, יודע, צוחק על המתלוננת, אבל תוקף את כל אווירת קמפיין מיטו. כן, לא רק זה, צריך קודם כל להדגיש, הוא לועג למתלוננת על תקיפה מינית, בין אם היה זה השופט קוונו שתקף אותו או לא, אותה או לא, מה שברור זה שדוקטור קריסטין בלזי פורד היא נפגעת של תקיפה מינית, ונשיא ארצות הברית בוחר לתקוף אותה מול קהל של אלפים שצוחק ומריע כאשר הוא עושה את זה, כך שיש כאן בהחלט אמירה, בהחלט את מזכירה את קמפיין מיטו, בהחלט יש כאן תבוסה מסוימת לקמפיין הזה, זה מראה שעדיין בתוך ארצות הברית, גם בצמרת השלטון, גם בקרב האנשים, ישנם כאלה שלא מאמינים לנפגעות תקיפה מינית, כאלה שרואים אותם בתור האשמות ולא בתור הקורבן, כך שזה בהחלט היה רגע משמעותי אתמול. הנשיא, גם לפני שהוא אמרי לעצרת הזאת במיסיסיפי, עצר אצל העיתונאים ואמר שלדעתו קשה מאוד להיות גבר צעיר בארצות הברית בימינו, בגלל הטענות האלה שאנשים משמיעים, טענות שאתה תמיד אשם עד שלא מוכח אחרת, כך שיש פה בהחלט קמפיין מסודר של נשיא ארצות הברית נגד המתלוננת, והוא באופן כללי יותר נגד מתלוננות של תקיפה מינית. ספר לו כמה הרבה יותר קשה להיות אישה. הניו יורק טיימס מפרסם הלילה תחקיר בעניין משפחת טראמפ שמעלימה מיסים במיליוני דולרים. חקירה כבר נפתחה בעניין הזה. כן, חקירת רשות המיסים של ניו יורק כבר נפתחה. הטענה המרכזית היא זו, אביו של הנשיא טראמפ, פרד, היה איש נדלן די מצליח בניו יורק, ובמשך שנים הוא העביר לדונלד טראמפ ולשאר הילדים שלו את הרכוש שלו תוך העלמת מיסים, או תוך חשד להעלמת מיסים לפחות, על ידי זה שהוא הפחית מערכם של חלק מהנכסים שלו, ניפח חשבוניות בדרכים אחרות, כל זאת בשיתוף פעולה עם הילדים, כולל דונלד טראמפ. אגב, מעניין בהקשר הזה לגלות שדונלד טראמפ לפי התחקיר הזה קיבל יותר מ-400 מיליון דולרים בירושה מאביו, כלומר הוא לא בדיוק ה-self-made man שהוא מנסה להציג. דונלד טראמפ מגיב לדברים האלה בציוץ הבוקר, הוא דוחה אותם מכל וכל, מאשים שוב את הניו יורק טיימס הכושל כדבריו בכך שהוא תופל עליו עלילה. תודה רבה נתן גוטמן, כתבנו. נשמע כנראה עוד הרבה גם בנושא הזה. חשד לפרשת שוחד במגזר הציבורי. המשטרה עצרה היום בכיר במשרד התחבורה וארבעה חשודים נוספים. החמישה הובאו היום לדיון בערכת מעצרם. מבית משפט השלום הצטרף אלינו רום ליאור, והפרשה הזו מגיעה עד לדמות מאוד בכירה במשרד התחבורה.
שלום דניאלה, אכן פרשת שחיתות חמורה לכאורה במשרד התחבורה שנחשפת הבוקר ומגיעה עד לאותו בכיר במשרד שלצידו נעצרו עוד ארבעה חשודים נוספים בכירים בחברת תחבורה ציבורית. החשדות נגד החמישה הללו זה שאותו בכיר במשרד התחבורה שמתוקף תפקידו יש לו אחריות על קווי התחבורה הציבורית ברחבי הארץ קיבל טובות הנאה בסכומים מאוד מאוד גבוהים מארבעת החשודים הנוספים ובתמורה תיעדף את חברת התחבורה הציבורית שלהם על פני חברות אחרות. כמובן שלדבר הזה יש משמעות כלכלית מאוד מאוד גדולה. בשעה זו חמשת החשודים, גם אותו בכיר במשרד התחבורה וגם ארבעת החשודים האחרים מחברת התחבורה הפרטית, מובאים לכאן לבית משפט השלום בראשון לציון לדיון בבקשת המשטרה להאריך את מעצרם. בדיונים הללו סביר מאוד להניח שיתבררו עוד ועוד פרטים במה שנראה כפרשת שחיתות חמורה. במשרד התחבורה. כן, תודה לך בעניין הזה, וחשד לשוחד גם בתעשייה האווירית. אב ובנו נעצרו בחשד שניסו לפתות את עובדי התעשייה במתן טובות הנאה בתמורה להטיית מכרזים. מאותו בית משפט השלום בראשון לציון מצטרף אלינו צח שפיצן כתבנו. הדיון בעניין המסתיים לפני שעה קלה. שלום דניאלה. אכן, האב ובנו נעצרו על ידי המשטרה בחשד שהציעו שוחד לעובד של התעשייה האווירית בתמורה לזכייה במכרזים. כרגע אין עצורים בקרב אנשי התעשייה האווירית, והתעשייה האווירית אפילו מסרה שהיא זאת שמסרה למשטרה את המידע שהוביל לחקירה, והיא גם משתפת פעולה באופן מלא. אולם סנגורם של השניים טען פה בדיון בבית משפט השלום בראשון לציון, כי צפוי מעצר נוסף אחד לפחות, כי ישנם חשודים נוספים. המשטרה לא אישרה את הטענה הזאת. שופט בית המשפט גיא אבנון קבע שיש חשד סביר כנגד השניים, וישנן ראיות חזקות שקושרות אותם לחשדות כנגדם, והוא העריך את מעצרם עד ליום שני הקרוב. כרגע הוטל צו איסור פרסום על שמם ועל כל פרט מזהה אודותיהם, ומחר עד השעה אחת יוחלט האם להסיר את הצו, ואז נוכל למסור פרטים נוספים אודות החשודים ואודות העיסוק שבו הם עוסקים. כן, כמובן, נתעדכן מחר. כעת לוועדה למינוי בכירים. אמש חשפה כתבתנו תמר אלמוג בחדשות הערב כישראל איינורן, בנה של המועמדת תליה איינורן, עובד בלשכת שר הביטחון אביגדור ליברמן. מצטרף אלינו כתבנו מיכאל שמש. בעצם בשעה האחרונה נסללה הדרך להכשרתו של המינוי הזה. כן, או שנסללה או שעד המכשול הבא, כפי שאנחנו רואים, כן. הסאגה הזאת לא באה לי יחדי סיום בקלות, ובאמת כל מספר ימים אפשר לראות התפתחויות בנושא הזה, אז אחרי ששני החברים פרשו וויתרו על התפקיד, וכבר נמצאו חברים חדשים, התברר שזה לא הסוף ושיש קשיים גם בסיפור הזה, ובאמת בנה של איינורן, סרוליק איינורן, הוא משמש כיועצו של השר ליברמן, יועץ ניו מדיה שלו, והוא היום מודיע על כך שהוא פורש מהתפקיד, ובכך בעצם ינסו לסיים את הסאגה הזאת. יכול להיות שיהיו מי שיתנו שזה שהוא שמש עד עכשיו בתפקיד, גם אמור לשמש לו לרועץ, אבל אנחנו מבינים שלא לחינם איינורן מתפטר, והוא עושה זאת משום שכן מבינים שבהתפטרות שלו, הסאגה הזאת אמורה להסתיים. בהחלט. בוא נקווה שבכך היא אכן תסתיים. תודה רבה. בית המשפט המחוזי בבאר שבע, זיקה היום את אמיר בסקיטר, שדקר למוות את שכנו, איתי מור, באשדוד לפני 9 חודשים. כתבנו אסף פוזיילו, והזיקוי הזה בעצם נעשה מחמת אישפיות. הרוצח אמור להיות מטופל בבית חולים לחולי נפש עד סוף ימיו. כן, זה קרה לפני 9 חודשים באשדוד. איתי מור, בן 44, סיים את ארוחת הערב עם אשתו והילדים וירד לזרוק את הזבל למטה. מהדירה, בקומה שמתחתיו, יצא השכן אמיר בסטיקר, בן 24, ודקר את איתי בחדר המדרגות ללא שום סיבה כמה פעמים בחזה. אחר כך הוא אמר שהוא שמע קולות שהורו לו לעשות את זה ושנכנס בו השטן. אשתו של איתי שמעה את הצעקות, ירדה למטה ומצאה את בעלה מתבוסס בדמו בחדר המדרגות, וכבר היה מאוחר מדי. אתמול קבעו 3 שופטי בית המשפט המחוזי בבאר שבע, הם בעצם קיבלו את חוות הדעת של הפסיכיאטר המחוזי, קבעו שבסטיקר לא היה אחראי למעשיו בעת ביצוע הרצח, למרות שהוא כשיר לעמוד לדין, וכעת הוא עדיין מוגדר חולה, לכן הם פסקו את תקופת המאסר המקסימלית בתנאי בית חולים פסיכיאטרי, בתנאי אשפוז 25 שנה, ולשפטו,
לשם הוא נשלח אחרי שהוא הביע חרטה על מעשיו. איתי מור עובד בנמל אשדוד, גולש גלים, מוכר מאוד בעיר אשדוד, בחור ידוע ואהוב, הותיר אישה, ארבעה ילדים, תאומות בנות שלוש, ילדה בת 10 וילד בן 6 שעלה לכיתה א'. אני שמעתי היום את אמו רחל בת ה-72 שהתייחסה לגזר הדין הזה. זה לא זיכוי. Okay. בעיניי זה עונש יותר כבד. מה, להיות בבית משוגעים 25 שנה וקשור למיטה ברגליים ובידיים זה זיכוי? זיכוי מבחינתי זה ללכת לבית סוהר. שאיזה רב יחזיר אותו בתשובה וחברים ידאגו לו להיות לא יודעת מה. כעת לסדרת הכתבות שלנו, הבוררים. כשילד קרים ג'ומהור נחטף מביתו בקלנסווה בחודש יולי השנה, מי שהחזיר אותו למשפחתו לא הייתה המשטרה, אלא בורר שטיווח בין גורמים בעולם התחתון. האירוע הוכיח את עוצמתם של הגורמים הללו. הערב בפרק השני בסדרת הכתבות של הבוררים, מדבר הבורר מה מקרה הוא, חאג' קרים ג'רושי, על עבודתו החריגה. הנה קטע מהכתבה של שלי טפיארו ויצחק חברוני, שנשדר בחדשות הערב ב8. הבעיה בעולם הפשע שהבוררות היא ללא כללים וללא חוקים. כל אדם שהולך לבוררות יודע שאם יהיה פסק דין, אין לו ברירה, לא יכול לבוא. אין אצלם אישורי מסירה, לא צריך. מישהו שלא רוצה להגיע, שמים אותו בבגאז' ומביאים אותו לבורר. מרגלית צנעני, מאיה בוסקילה, חיים רביבו ועוד רבים וטובים מצאו עצמם בשנים האחרונות במרכזם של סכסוכים לכאורה שהגיעו ל-CA שם עמוק בתוך עולם הבוררות. מוסד הבוררות הוא מוסד עתיק יומין. הוא נהוג בהרבה מקומות על מנת להוות הליך אלטרנטיבי להליכים המשפטיים, הסבוכים, הארוכים. המתישים. מאיפה זה פתאום נופל עליך? אני לא עכשיו. מוסד, מאיפה זה נופל עליך? אני לא עונה. אנשים מחפשים פתרון מהיר מאוד של הסכסוך, חשאיות. המערכת של הבוררות נולדה בין היתר בגלל חולשת בתי המשפט בגביית חובות. זה כאמור הערב ב8. הרשויות בצרפת הודיעו הבוקר כי תפסו את השודד הסדרתי רדואן פאיד, שנמלט במסוק לפני 3 חודשים מהכלא בו הוחזק באזור פריז. כתבנו איתמר מאירי בכך מגיע לסיומו. סיפור בריחה שממש נשמע כאילו נלקח מסרט פעולה עשוי היטב. מה זה סרט פעולה שעולה על כל דמיון, דניאלה? בהחלט. תראי, כן, אז רדואן פאיד הוא אולי הגורו של כל האסירים הנמלטים, אולי אפילו בעולם. אז הוא כאמור נתפס היום בצפון צרפת 3 חודשים, אחרי שהצליח להימלט מהכלא, הוא נגזרו עליו 25 שנות מאסר על שוד מזוין שבמהלכו נהרג שוטר, והוא לפני 3 חודשים, חברים שלו לוקחים מטוס מבית ספר לטיסה, שובים את הטייס, את המדריך, לוקחים אותו כבן ערובה, מאלצים אותו לטוס לנחות בחצר בית הכלא, ואז הם פורצים פנימה, רעולי פנים, עם רימוני אשן, קלצ'ניקובים, מחלצים את אותו רדואן פאיד, ולמעשה מוציאים אותו בבית הסוהר בלי של ה... אתה יודעת, הסוהרים לא היה אפילו מה לעשות. אי אפשר היה לכתוב את זה טוב. לא היה זמן להגיב. אני רוצה לספר לך, זה לא הבריחה היחידה שלו. ב-2003 הוא נכנס לבית הסוהר, ואחרי 0.5 שעה בלבד, 0.5 שעה, הוא הצליח להימלט במפגן בריחה בשולב, בלא מעט אלימות. זה בן אדם, זה פושע, צריך לומר. הוא גם כתב ספר לפני כמה שנים, ובו תיאר את החיים בשכונות העוני של פריז, ויש גם קשר ישראלי, הוא היה כאן בארץ בשנות ה-90, ובספר שלו הוא סיפר שהוא נפגש עם עבריינים, עם חיילים משוחררים, ישראלים, ולמד מהם את רזי השימוש בכלי נשק, והוא גם חשב להתגייר ולעבור לגור כאן בארץ, כחלק מהתוכנית שלו להימלט מהרשויות בצרפת. זה בן אדם שפשוט לא מצליח להישאר מחוץ לבית הסוהר, ממקרה שוד לאחד למקרה שוד אחר. זה פושע מסוכן בין 46, וזה היה חתיכת מצוד, 3,000 שוטרים, מסוקים, מה לא, רדפו אחרי האיש הזה, ושלושה חודשים לקח להם למצוא אותו, לתפוס אותו. אני מתאר לעצמי שהוא בוודאי ינסה להימלט לפחות עוד פעם אחת, אני בטוח שישימו אותו הפעם במחלקה סופר שמור. באגף שמור, ככל הניתן. סופר סגור, סופר שמור, בינתיים כל מה שעשו לא ממש הצליח. נקווה שהפעם
הוא באמת יצליח גם להישאר מאחורי החומות. בהחלט, נותר לחכות לסרט. לגמרי, זה פשוט, זה דורש, זה דורש סרט ואולי אפילו סדרה בכמה פרקים. בהחלט, תודה רבה איתם. תודה. אחרי שהיישומונים, טלגרם, וואטסאפ וגם פייסבוק קרסו לא פעם, היום הגיע תורו של יישומון שיתוף התמונות אינסטגרם שקרס הבוקר למשך כשעה. כתבתנו שירה הדס נקר, לא רק בישראל הגולשים לא יכלו לשתף תמונות. נכון, אז באמת גולשים בכל העולם דיווחו היום על תקלה ביישומון אינסטגרם, ממש דרום מזרח אסיה עד ארצות הברית, מרכז הצפון אירופה, גם אלינו הגיעה התקלה הזאת. במסגרתה הגולשים לא הצליחו לעדכן את הפיד ולא הצליחו לראות תמונות חדשות. התקלה נמשכה יותר משעה. עכשיו בחברה לא הגיבו עד עכשיו לגבי מה היה גורם לאותה תקלה, אבל ככל הנראה לא מדובר בפריצה או במתקפה, אלא באמת בעיה פנימית בתוך המנגנונים של היישומון. זאת קבלת פנים מאוד לא נעימה למנכ״ל החדש של אינסטגרם. הוא מונה רק אתמול אחרי ששני המנכ״לים המייסדים של החברה התפטרו, פרשו מהחברה בשבוע שעבר, כנראה על רקע המתיחות בין אינסטגרם לפייסבוק, החברה שרכשה את היישומון הזה, שמשמש לתמונות, רשת חברתית בעצם של תמונות בלבד. כן, טוב, זה כמעט נשמע מתוכנן בשל התזמון הזה. שירה הדס נקר, תודה רבה. תודה. עכשיו לנושא אחר. ועדת הקבלה של היישובים והקיבוצים הן נושא שנוי במחלוקת. במיוחד עבור אלה שלא עוברים אותן. איך אדם מרגיש כשהשכנים, לפעמים כאלו שגדל איתם, מודיעים לו שהם לא רוצים אותו. כאן החדשות בדיגיטל דיברו עם האנשים שלא עברו ועדת קבלה ליישוב. הנה. לא, זה טוב. שאני אשאל יותר ספציפי? לא, פחות. שנייה. הגעתי לשבת מול ועדת הקבלה, היו שם אנשים שגדלו איתי. אנשים שאני, כשהייתי חבר קיבוץ, הצבעתי עבורם כשהם באו להיקלט. והם אמרו לי, תשמע, אתה לא מתאים לנו. במקרה שלי לא היה רעיון, מכיוון שכבר גרתי שם. הלכתי למבחנים, חזרתי מהמבחנים, קיבלתי תשובה. איזה מבחנים? זה באמת מגוחך שבוחנים בני אדם על היותם בני אדם. הגענו לערב. קירות, ככה קראו לו, ואמרו לנו שבעצם אנחנו בודקים את ההתאמה שלנו ליישוב. וזה היה קפה, עוגה וכאלה, וזהו, ובאים ומדברים. קפה, עוגה וכמה דתיים. בדיוק. אתה מקבל מכתב שוועדת הקבלה החליטה לדחות את בקשתך. מה הנימוק? חוסר התאמה לחיים קהילתיים. על יישוב דתי? כן. אבל אתה חובש כיפה. אני אדם דתי. איפה חוסר ההתאמה פה? אני אדם בעל זהות מפותחת, מזרחית. מעוניין שביישוב שאני חי בו, יהיה גם בית כנסת לא אשכנזי, גם בית כנסת ספרדי. אבל זה כנראה לא יתאים להנהגת היישוב. הם קבעו שיקלט רק אדם שהוא מקיים אורח חיים ציוני ודתי. מה שהגדירו לי זה כשרות, ללכת עם כיפה, שבת וצניעות. הכל דברים די חיצוניים. והצהרתי שאני מתחייב לעשות את זה במידה ויקבלו אותי. אמרו לי שלא יעבוד. אשתי כן מכסה את הראש, אבל לא בכיסוי ראש מלא. למחרת קיבלנו טלפון שלא התקבלנו. באותו רגע זה נקודת משבר. הם רוצים יישובים נקיים. מכל מי ששונה מהם. ולכן הפתרון שהם מצאו לעצמם זה הימנעות. אבל אי אפשר להימנע. העולם יותר חזק, והוא יגיע בסוף. עם הסוגיות האלה הם יצטרכו להתמודד או עכשיו איתי, או בעוד שנה עם הבן שלהם, שגם יהיה דתי לשעבר, או בעוד 5 שנים כשהבת שלהם תהיה אם חד-הורית ותרצה להתקבל. בסוף זה יגיע. עכשיו אנחנו עוברים לתחזית מזג האוויר. מחר ומחרתיים תחול ירידה הדרגתית במידות החום, וביום שישי הטמפרטורות יהיו רגילות לעונה. בשבת יעלו הטמפרטורות ויעשה חם מעט מן הרגיל.
אנחנו סיימנו, מערכת כאן חדשות ממשיכה לעדכן אתכם בכל העת, באתר, בפייסבוק ובטוויטר, חפשו את כאן חדשות. מיד אחרינו מבט לאחור עם אורי לוי ושרון וקסלר, המשך צפייה מענה, להתראות.